שלום לכולם, אני חאקי בניטה, מפתח, מנהל פיתוח, חובב פייתון, חובב דאטאבייסים. אני עובד בחברת פיסנטרה, אנחנו מפתחים מוצרים בתחום הכרטוס והתשלומים. בארץ אתם מכירים אותנו אולי בזכות רב-קו אונליין, שזה שירות שמאפשר טעינה של כרטיסי רב-קו בטלפון, במחשב, בכספומט, בקיוסק. בכל מיני מקומות, ואנחנו עובדים הרבה מאוד עם פייתון, ובגלל זה אני פה. היום אני רוצה לדבר על Mypy, שזה Static Type Checker לפייתון. אז מי שלא מכיר את פייתון, ואולי מכיר שפות אחרות כמו Java, C, Rust, Go, מורגל, שכשהוא מגדיר משתנה, הוא גם מגדיר את הטיפוס שלו. אם לעומת זאת אתם רגילים לעבוד עם שפות כמו פייתון או ג'אבאסקריפט, יכול להיות שהגדרת משתנים קצת זרה לכם. יש יתרונות לכאן ולכאן בשני השיטות, אז Mypy בעצם בא כדי לגשר על הפער הזה ולאפשר לנו ליהנות מכל העולמות בפייתון. אז על מה אני הולך לדבר היום? קודם כל, מה זה בכלל type annotations בפייתון ואיך משתמשים בהם? זה חלק די בסיסי, מי שלא מכיר בכלל יכיר קצת מה זה פייתון, מי שמכיר קצת Mypy יכול להיות שילמד כמה טיפוסים שהוא לא מכיר. אחרי זה נעבור על איזושהי דוגמה שאני מקווה שתמחיש בצורה מאוד טובה למה Mypy יכול ואיך Mypy יכול לשפר את הקוד שלכם, ובסוף נממש איזשהו טריק ממש מגניב עם Mypy, ועל הדרך גם ננסה להבין קצת איך הוא עובד באמצעות מה שנקרא type narrowing. אז יאללה, בואו נתחיל. אז הסינטקס הבסיסי של הגדרת משתנים הוא בעצם הנקודותיים האלה. אפשר לראות שברמה הכי בסיסית יש לנו את הטיפוסים הפרימיטיביים של פייתון. למשל, המשתנה n הוא מטיפוס אינטג'ר, ואפשר לעשות לו השמה של הערך 1. באותו אופן, float, boolean, bytes ו-string, אלה הטיפוסים הפרימיטיביים. טיפוסים לא מוגדרים, טיפוסים לא מוגבלים רק לפרימיטיביים, אפשר גם להשתמש באובייקטים. כמה דוגמאות נפוצות, למשל UUID, אפשר להגדיר את המשתנה UID מטיפוס UUID ולעשות לו איזושהי השמה של ערך מתאים. באותו אופן, למשל הפקאג' Daytime, אז הגדרתי פה את המשתנה D בתור Daytime ועשיתי לו השמה של Daytime. אפשר לראות למשל דוגמה למה קורה כשמנסים לעשות השמה של ערך לא נכון. במקרה הזה, אם אני עושה השמה למשתנה D שהגדרתי כ-Daytime, אני עושה השמה של Date, אני מקבל שגיאה נחמדה שאומרת לי שהטיפוסים לא מתאימים. מעבר לפרימיטיבים ולאובייקטים יש לנו גם collections, יש לנו כמה סוגים של collections built-in בפייתון, וזאת גם דוגמה לסינטקס שהוא קצת יותר מורכב. אז יש לנו לדוגמה את המשתנה L שהוא list של integers, אפשר לראות את הסוגריים המרובעים האלה, זה בעצם הטיפוס. באותו אופן יש לנו גם סט של סטרינגים או טאפל שמקבל כל מספר של ארגומנטים, ולמשל פה אינטג'ר סטרינג ובול, אז אינטג'ר סטרינג ובול. בדיקט, הארגומנט הראשון זה הטייפ של הקי והארגומנט השני זה הטייפ של הערך, אז פה למשל yes true ו-no זה false. Mypy מגיע גם עם סט של מה שנקרא protocols. אני עושה פה איזושהי הגבלה שהיא לא לגמרי מדויקת, אבל רק כדי להבין, פרוטוקול קצת דומה אולי לאינטרפייס משפות אחרות. אז במקרה הזה, אם יש לנו למשל איזשהו משתנה שעובד על איטרבול, שזה כל אובייקט שממש את הפונקציה איטר, אז אפשר להגדיר את זה באמצעות Mypy, אז במקרה הזה A הוא איטרבול של אינטג'רס, ואז אפשר לעשות השמה גם של טאפל, גם של ליסט וגם כסט, גם של סט, סליחה. יש עוד הרבה פרוטוקולס כאלה ב-Mypy שמאפשרים להגדיר טיפוסים למשתנים ולארגומנטים בצורה די גמישה. טיפוס מאוד שימושי נוסף זה אופשנל. אם יש משתנה שיכול לקבל none, אפשר להגדיר את זה באמצעות אופשנל. במקרה הזה n הוא אופשנל int, אז הוא מקבל גם 1 וגם n. אפשר להשתמש באופשנל בתוך טיפוס אחר, במקרה הזה list של string או none. Files, סופר שימושי,
אני זוכר שפעם תמיד הייתי מתבלבל, אתה מקבל קובץ פתוח, אתה לא יודע, זה תמונה, זה זיפ, זה טקסט, אז באמצעות מייפי אפשר להגדיר האם הקובץ או ה-IO הוא בעצם בייטס או סטרינג. אפשר לראות פה לדוגמה שאימג' הוא בייטס, פתחתי אותו בריד בינארי, קובץ טקסט נפתח בריד ולכן הוא IO של סטרינג, מאוד מאוד שימושי. יפה. עד עכשיו עשינו אנוטציות למשתנים, יש כמובן אפשרות לעשות גם, להוסיף type annotations לפונקציות, הסינטקס הוא מאוד דומה, אפשר לראות שהפונקציה concat למשל מקבלת ארגומנט A שהוא רשימה של סטרינגים, במשולש הזה פה אפשר לראות סינטקס של ערך ההחזר של הפונקציה, אז במקרה שלנו הפונקציה concat מקבלת רשימה של סטרינגים, עושה להם join ואנחנו מקבלים string, אפשר לראות שאם אנחנו שולחים את הארגומנט הלא נכון לפונקציה, אנחנו מקבלים שגיאה ממייפי שאומרת לנו שציפינו לסטרינג ושלחנו אינט. אם הפונקציה שלכם היא משתמשת במילה yield ומחזירה בעצם איטרייטור או ג'נרייטור, אפשר להגדיר גם את זה. לא אתעמק יותר מדי, אבל אם יש לכם ג'נרייטור טיפה יותר מורכב, שמשתמש גם בסנד וריטרן, אפשר להשתמש בג'נרייטור. אם יש לכם משתנה שיכול לקבל כמה טיפוסים שונים, אפשר לבטא את זה באמצעות union type, באמצעות הטיפוס, באמצעות האובייקט union. במקרה הזה יש לנו משתנה טקסט שיכול לקבל או bytes או string, אז יש לנו את union שמקבל רשימה של טיפוסים, ובעצם מגדיר שהמשתנה יכול להיות אחד מהטיפוסים שהגדרנו. אפשר לראות בטקסט, בקוד למטה, ש... המשתנה טקסט יכול לקבל או foo או foo bytes, ואם נעשה השמה של הערך אחד, נקבל שגיאה, incompatible types in assignment. טיפוס שימושי נוסף נקרא final, זה בעצם הכי קרוב שיש לנו לקבוע בפייתון. כשאנחנו מגדירים איזשהו משתנה כ-final, אז MyPy בעצם בודק שאין בשום מקום השמה למשתנה הזה, במקרה הזה הגדרנו משתנה VAT, שזה מע"מ, או נגיד 17% מע"מ לצורך העניין, ואם איפשהו בקוד מישהו ינסה לעשות השמה לקבוע הזה, אנחנו נקבל שגיאה של MyPy. מי שמכיר קצת מערכות טיפוסים יותר מורכבות, מכיר מה שנקרא Generics, אז גם ב-MyPy יש לנו Generics, אני לא אכנס לעומק, רק חשוב לי להסביר שזה קיים, אז יש מקרים, למשל פונקציית ספליט שמקבלת רשימה ומחלקת אותה לשתיים, הפונקציה עובדת על כל רשימה, היא לא, היא אדישה לטיפוס של האלמנטים בתוך הרשימה, אפשר לבטא את זה באמצעות MyPy, אז במקרה הזה אנחנו מגדירים איזשהו type var בשם T, טיפוס כללי בשם T, ואנחנו אומרים שיש לנו פונקציה שמקבלת רשימה של אלמנטים מטיפוס T, ומחזירה שתי רשימות עם אותו טיפוס. הפונקציה תעבוד גם על מערך של אינטג'רים, וגם על מערך של סטרינגים, וגם על מערך מכל טיפוס אחר, מאוד שימושי. ובסוף, אם מסיבה כלשהי אתם לא בטוחים מה הטיפוס, אתם לא בטוחים איך להגדיר משהו, תמיד אפשר להשתמש ב-any, ובעצם any אומר כל טיפוס, ממליץ להשתמש בזה כמוצא אחרון, עדיף להימנע. אז איך משתמשים ב-MyPy, הלכה למעשה? אז את MyPy צריך להתקין, אז pip install ל-MyPy, מוסיפים אנוטציות, type annotations לקוד, ואפשר להפעיל אותו מה-command line, MyPy script py. אם אתם משתמשים בכלי static analysis אחרים, כמו pylint או flake או black, אתם מכירים כבר את הפרוצדורה. כמו כל הכלים שהזכרתי עכשיו, גם MyPy מגיע עם כל מיני, יש כבר כל מיני אינטגרציות, למשל דוגמה מ-VS code שמסמנת לכם יפה באדום כשיש לכם איזושהי בעיה, תוך כדי שאתם מקלידים, או פה מצד ימין אפשר לראות דוגמה שמשלבים את MyPy כחלק מתהליך CI שמריץ בדיקות על קוד, מאוד שימושי, ממליץ בחום להשתמש, לא אתעמק בקונפיגורציה, אבל יש הרבה דרכים לקנפג את MyPy. אני רק רוצה להגיד בהקשר הזה שההגדרות, הברירות מחדל של MyPy הן לא כל כך מחמירות, אז אם אתם רוצים באמת ליהנות מכל התועלות של MyPy, אפשר להפעיל את MyPy עם מוד סטריקט, ואז הוא מפעיל את כל הבדיקות. אוקיי, אז עשינו את הבסיס של הבסיס, ועכשיו אפשר קצת להתקדם לדוגמה אמיתית של איך MyPy בא לידי ביטוי בקוד אמיתי.
אז אני מגיע מעולם של תשלומים וקירטוס, אז באופן טבעי הדוגמה שלי לעשות איזשהו חיוב. אז בואו נגיד שנחתם על צוות חדש, והמשימה הראשונה שלכם זה לעשות משהו בתהליך תשלום, ואתם נתקלים בפונקציה הבאה בקוד. הפונקציה היא charge שמקבלת amount, currency ו-payment. עכשיו אתם צריכים לעשות חיוב, ונשאלת השאלה, מה אתם עושים? אז אפשר להניח למשל שאם אני רוצה לחייב $100 בשלושה תשלומים, אז אני משתמש ב-charge 100 USD 3, אולי. אולי מישהו פה עשה עבודה יסודית והבין שפלוט לכסף זה לא רעיון טוב, אז הוא שולח את מספר הסנטים, ואז זה בכלל אינטג'ר ולא פלוט. יכול להיות שהקרנסי הוא מתאים לתקן איזו, ואז זה בכלל טקסט באותיות גדולות. יכול להיות שהקרנסי הוא בכלל הסימול של המטבע, והתשלומים זה בעצם מערך של installments, אולי. לא דיברנו אפילו על מה הפונקציה הזאת היא מחזירה, אם היא מחזירה בכלל משהו. אז פה בא לידי ביטוי היתרון, אני חושב, הראשון והבולט ביותר של MyPy, שזה בעצם קריאות, אנחנו מבלים את רוב היום בלקרוא קוד ולא בלכתוב קוד, ולכן חשוב מאוד שיהיה קל לקרוא את הקוד. אז בואו נראה איך בשתי שניות בדיוק אנחנו הופכים את הפונקציות לכל כך הרבה יותר ברורה. אז אם אנחנו מוסיפים type annotations בסיסיים לחלוטין, אנחנו רואים ש-amount הוא integer, אז אנחנו יודעים שלא צריך לשלוח float, currency הוא איזשהו string, תכף נדבר על זה, payments הוא integer, אז כנראה שזה לא מערך, ואנחנו מקבלים בתשובה איזשהו דיקשנרי, שהמפתחות הם סטרינגים, והארגומנט הוא כל ערך. אז קודם כל זה כבר יותר טוב, פתרנו הרבה מהקונפליקטים שהיו לנו בשקף הקודם, אבל בואו נשכלל את זה קצת. אז קודם כל, מה לגבי הקרנסי? היה לנו התלבטות, האם זה סימן, האם זה גדול, האם זה קטן, ופה נכנס לתמונה פיצ'ר נחמד, שנקרא ליטרל. ליטרל הוא בעצם מאפשר לנו להגדיר טיפוס, שהוא סט סגור של איזשהו, סט סגור של ערכים. אז אני מגדיר פה טיפוס currency, שהוא בעצם literal, זאת אומרת הוא אחד מהטקסטים, הסטרינגים הבאים, USD או EUR, ואני מוסיף את האנוטציה הזאת לארגומנט של הפונקציה, ועכשיו ברור מאוד איך להשתמש בפונקציה. הארגומנט currency מקבל או USD או EUR. אם אני אנסה להפעיל את הפונקציה charge, אם ארגומנט לא מתאים, במקרה הזה ILS, שקל, אני אקבל הודעה ממייפה שאומרת ש-ILS הוא לא ערך אפשרי לפונקציה, הערכים האפשריים הם USD ו-EUR. מאוד שימושי. אז עכשיו שאנחנו יודעים איך לקרוא לפונקציה, בואו נתעכב רגע על הערך החזר. כרגע מדובר ב-edict string של any, זה לא ממש אומר הרבה, קצת קשה להבין מזה מה אנחנו הולכים לקבל בחזרה. אז אופציה אחת שעומדת לרשותנו זה מה שנקרא type dict. type dict מאפשר לנו להגדיר dictionary של פייתון עם טיפוסים קצת יותר מוקשים. הדרך שבה משתמשים ב-type dict זה בעצם להגדיר קלאס שיורש מ-type dict, ואז באופן הבא מגדירים בעצם את המפתחות ואת הטיפוסים של ה-dictionary שאנחנו מצפים לקבל. אז אנחנו יודעים עכשיו שאנחנו מקבלים amount שהוא integer, currency מטיפוס currency, payments וגם VAT שהוא integer, כמות המע"מ, כנראה סכום המע"מ ששולם בעסקה, ואנחנו מחליפים את הערך החזר שלנו מדיקט any string ל-charged. אז עכשיו ברור מאוד למה אנחנו מצפים בתשובה, ואפשר לראות שככה זה נראה. אז הטייפ דיקט שלנו בעצם אומנם מוגדר כקלאס, אבל הוא משמש בשביל להגדיר את הטיפוס, הוא לא קלאס כמו שאתם רגילים להשתמש בקלאס, ואפשר קצת לשדרג את זה עם data classes. Data classes זה לא פיצ'ר של MyPy, אבל MyPy עובד ממש טוב עם Data classes, אז אם אנחנו רוצים להמיר את ה-type dict מקודם ל-Data class, אפשר לעשות את זה יחסית בפשטות, מייבאים את Data class מתוך Data classes, משתמשים בדקורייטור, ומגדירים די באותו אופן את הטיפוס. בניגוד ל-type dict, Data class הוא קלאס אמיתי, והוא מאפשר לנו להשתמש ביכולות של Data classes, למשל, הגדרה של properties מחושבים, כמו פה, שוב מאוד שימושי. לא סיימנו עדיין, יש עוד כמה שיפורים שצריך לעשות, אז בואו נסתכל על התרחיש הבא. בואו נאמר שאיזה בחור בצוות החליט לעשות חיוב של $100 בשלושה תשלומים, והוא החליט שהוא רוצה לעשות טובה לחבר שלו ולעשות לו קצת הנחה על המע"מ, והוא לקח את האובייקט ודרס את הוואט לאפס. רע מאוד. אם למשל החיוב שלנו קורה באיזשהו שירות חיצוני ומה שקיבלנו זה התוצאה,
אסור שמישהו ישנה את התוצאה, חשוב מאוד שהנתונים יישארו בדיוק כמו שהם התקבלו במקור, אז האם ניתן למנוע את זה? דרך אחת למנוע את זה היא להגדיר את הדאטה קלאס שלנו כ-frozen. באמצעות המילה frozen true לדקורייטור של דאטה קלאס, אנחנו בעצם מגדירים את הדאטה קלאס כ-read only. אז אם אותו בחור ינסה לעשות את זה שוב פעם, אנחנו נקבל שגיאה שאומרת שהוואט הוא read only, שזה בדיוק מה שניסינו להתגונן בפניו. אז חשבתם שסיימנו, נכון? המערכת שלנו bulletproof. מה לגבי התרחיש הבא? מזכיר לכם, הדאטה קלאסי פרוזן. מישהו מנסה שוב פעם לעשות חיוב של $100 בשלושה תשלומים, והוא כבר לא יכול לדרוס את הוואט, כי הדאטה קלאס הוא פרוזן. אבל עכשיו הוא מנסה קצת להתחכם, ובמקום הוא דורס את התשלום הראשון באינסטולמנט. זאת אומרת, הפיימנט הראשון שהיה מקודם 34, עכשיו הפך לאפס. כשהגדרנו את הדאטה קלאס כפרוזן, בעצם אנחנו מונעים מהמשתמש של המחלקה לדרוס את המצביע של הרשימה, אבל אנחנו לא מגנים על האלמנטים שבתוך הרשימה. אז דרך אחת להתמודד עם זה היא באמצעות פיצ'ר סופר סופר שימושי של MyPy, שנקרא Immutable Types. Immutable Types הם בעצם טיפוסים שבהגדרה לא משתנים. אז מקודם ראינו את הטיפוסים של ה-Collections, List, Set וTuple וDict, ויש להם גם מקבילות שהן immutable, אלה מקבילות שבעצם מונעות מהקונסומר של המחלקה שלנו לבצע שינויים לטיפוס. אז List, Set וTuple הופכים לסיקוונס, Dict הופך למאפינג, ואת פיינל כבר ראינו. אז בואו נעשה עוד שינוי קטן, כדי להגן על בעצם, למנוע שינויים במחלקה של ה-charged, ואנחנו מחליפים בעצם את ה-list ב-sequence. ובזה אנחנו בעצם אומרים ל-MyPy, שהרשימה הזאת, ה-sequence הזה של ה-payments, לא אמור להשתנות, לא אמורים לגעת בו. זאת אומרת, אחרי שעשינו השמה, שם זה נגמר. אז אם אותו בחור חכם ינסה שוב פעם לעשות את מה שהוא ניסה קודם, לשנות אחד האלמנטים במערך, אנחנו נקבל הודעה, Unsupported target for indexed assignment, כי הטיפוס שלנו sequence הוא immutable. באותו אופן אגב אפשר להגן על דיקטים באמצעות mapping. אוקיי, אז עד עכשיו עשינו הרבה שינויים והרבה עבודה, והמצב הוא ללא ספק יותר טוב ממה שהיה כשהתחלנו. אבל מערכות זה דבר חי ומשתנה, והם כל הזמן דברים קורים, ויכול להיות שיש שינויים. אז בואו נראה קצת איך מתמודדים עם שינויים. מקודם התמודדנו רק עם מצב שבו הפונקציה שלנו מסתיימת בהצלחה והחיוב מבוצע, אבל מה קורה אם עכשיו אנחנו רוצים להוסיף כל מיני אלמנטים של הבטחה, תשובה של החיוב יכולה להיות שאנחנו צריכים לבצע עוד איזושהי פעולה מול המשתמש. יכול להיות שאנחנו צריכים לשאול אותו איזושהי שאלה, יכול להיות שאנחנו צריכים לשלוח לו איזשהו קוד אימות. אז עכשיו הפונקציה שלנו יכולה להחזיר בעצם שתי תוצאות שונות. התוצאה הראשונה זה charged, כמו שראינו מקודם, חויב. התוצאה השנייה זה נדרש עיבוד נוסף. אז אנחנו מגדירים מחלקה נוספת שנקראת requires processing, ומשנים את ההגדרה של הפונקציה, כך שעכשיו ערך ההחזרה הוא או charged, או requires processing. זה אותו union type שראינו מקודם. כיוון שאנחנו הולכים להשתמש בערך הזה כמה וכמה פעמים, אני באופן אישי אוהב להגדיר מה שנקרא type alias, שזה בעצם להחזיק את ה-union הזה בתוך משתנה אחר, שנקרא charge response, ואז אני מגדיר ש-charge response הוא בעצם ה-union, ואני משתמש ב-charge response כערך החזרה של הפונקציה. אם אנחנו רוצים לכתוב איזושהי פונקציה שמטפלת ב... בתשובה מה-charge, אני יכול לעשות את זה באופן הבא, אני פשוט מוסיף אנוטציה, הארגומנט שלנו מסוג charge response, ואז כדי לטפל בכל התוצאות, אני בעצם בודק האם הוא instance של requires processing, אז אני מבצע איזושהי פעולה מול המשתמש, אם התשובה שלי מהחיוב הוא charged, אז אני יכול לשלוח למשתמש invoice או חשבונים. אבל כמו שאמרנו, מערכות הן יצורים חיים, ויכול להיות שמישהו out of the blue, יכול להיות שאפילו בצוות אחר, פתאום יוסיף לי עוד איזשהו outcome, עוד איזושהי תוצאה של חיוב, יכול להיות חיוב נכשל, יכול להיות חיוב דחוי, כל מיני תוצאות אפשריות. אנחנו רוצים בעצם לוודא שלא ייתכן שלא טיפלנו בכל האפשרויות. אז אפשר להוסיף runtime check.
אני אוהב להשתמש באסרטים, יש כאלה שאוהבים להרים exceptions. מה שקורה פה זה שאם קיבלתי charge response מטיפוס שלא טיפלתי בו, אז אני אקבל שגיאה. ועכשיו נשאלת השאלה, ופה אנחנו מגיעים לטריק המגניב. האם יש אפשרות שמייפי יודיע לי ויתריע בפניי על מצב שבו לא טיפלתי בכל האפשרויות כבר בזמן הפיתוח? האסרט הזה שיש לנו פה, אם יגיע לפרודקשן ולא טיפלתי בכל האפשרויות, הקוד שלי פשוט יעוף בזמן ריצה. אז נשאלת השאלה, האם אפשר לגרום למייפי לבצע את הבדיקה הזאת בשבילי בזמן פיתוח? וזה מה שנקרא exhaustiveness checking. אין איזה תרגום ממש טוב ומתאים בעברית, הייתי אומר אולי בדיקת מיצוי כל האפשרויות, אבל מה שזה אומר, אני רוצה בעצם לוודא שטיפלתי בכל האפשרויות. כדי להבין איך אפשר להשיג את ה-exhaustiveness checking הזה באמצעות MyPy, צריך להבין קצת איך MyPy עובד, באמצעות משהו שנקרא type narrowing. type narrowing זה תהליך שמייפי מסתכל על ה-control flow של התוכנית שלכם, כדי לנסות להבין בכל שלב מה הטיפוס של המשתמש. כדי להמחיש איך type narrowing עובד, אני הולך להשתמש בפונקציה שנקראת reveal type, שמגיעה עם MyPy. כשמפעילים את הפונקציה הזאת על משתנה כלשהו, MyPy פולט הודעה, שבה הוא אומר לי מה הטיפוס שהוא חושב שהמשתנה כרגע. אם נסתכל פה על הדוגמה, יש לנו את הפונקציה process charge שראינו כבר מקודם, היא מקבלת אובייקט מסוג charge response, ואם אני מבקש ממייפי בנקודה הזאת להגיד לי מה הטיפוס של המשתנה, אז הוא אומר לי ש-charge response הוא או charged או requires processing. So far so good. אם אני מוסיף קצת control flow לתוכנית, ואני אומר, אם ה-charge response הוא מסוג של requires processing, אני הולך ללקוח ועושה איזושהי עבודה, אם אני מבקש בנקודה הזאת ממייפי לחשוף לי מה סוג טיפוס של המשתנה, אז הוא אומר לי בנקודה הזאת הטיפוס של המשתנה הוא requires processing. זאת אומרת, מייפי הסתכל על ה-if הזה והבין שבנקודה הזאת הטיפוס הוא requires processing. באותו אופן, אם אני יפעיל את הפונקציה reveal type ב-else, אז מייפי יודע להגיד לי שהטיפוס של המשתנה charge response בנקודה הזאת הוא charge. זאת אומרת, אם הוא לא requires processing, אז הוא charge. אם טיפלתי בכל האפשרויות, ואני מבקש ממייפי לבדוק לי מה, לחשוף בפניי מה הטיפוס של המשתנה בנקודה הזאת, התשובה היא שהסטייטמנט היא unreachable, זאת אומרת, חיסית את כל האפשרויות, ולא ניתן להגיע לפעולה הזאת. זאת אומרת שהקוד הזה הוא קוד מת. במצב הנוכחי אי אפשר להגיע לקוד הזה. ועכשיו נשאלת השאלה, האם אפשר להשתמש בעובדה שהקוד הזה הוא קוד מת, כדי לגרום למייפי לבצע עבורי exhaustiveness checking, או להתריע כשהקוד הזה הופך להיות לא מת. אני לא אתעמק לגמרי בטריק, יש מאמר שלם על זה שאני אקשר בסוף, אבל בגדול אנחנו בעצם רוצים סוג של assert כמו שראינו מקודם, אבל מהסוג של MyPy. אנחנו מגדירים פה איזושהי פונקציה שנקראת assert never, וכדי להבין בוא נראה איך משתמשים בה. אז את האסרט מקודם אני בעצם מחליף באסרט never, עם הטיפוס שאני רוצה לבדוק, ואם טיפלתי בכל האפשרויות, אין שום שגיאה, הפונקציה עובדת והכל בסדר, אפשר לראות no issues. לעומת זאת, אם שכחתי לטפל באחת מהאפשרויות, במקרה הזה הוצאתי את הטיפול ב-charge, הפונקציה הזאת היא נקראת, ובגלל שהיא מייצרת שגיאה, אז השגיאה הזאת היא מאוד שימושית. מה שהיא בעצם אומרת לי זה שהפונקציה ציפתה לא להיקרא, ובמקום זה היא נקראה עם טיפוס charged, או במילים אחרות, שכחת לטפל ב-charged. וככה אנחנו בעצם משיגים exhaustiveness checking עם MyPy. את הבדיקה הזאת אפשר לעשות על כל enumeration type, על union, על literal או על enum, ואם אתם חושבים שאתם רוצים לשמוע קצת יותר, אז אפשר לקרוא את המאמר הזה על exhaustiveness checking, מאוד מעניין. לסיכום, האם שווה להשתמש במייפי? התשובה היא כן, כן, כן וכן. הקוד שלכם יהפוך להיות קרי יותר. יהיה לכם קל יותר לשתף פעולה בין כמה מפתחים. אפשר לכתוב פחות בדיקות טריוויאליות על טיפוסים, כי מייפי עושה הרבה מהעבודה כבר בזמן ריצה. קומפילציה. וזה לא הכל או כלום, אפשר להוסיף את מייפי בצורה הדרגתית, לאט לאט.
דרופבוקס, פייטסט וזולי פסו את זה, אז גם אתם יכולים. ממש נגמר לי הזמן, אז אני חקי בניטה, אם נהניתם מההרצאה, אני כותב על הדברים האלה בבלוג שלי, אתם יכולים להיכנס ולבדוק. ממש, הנה הצלצול. אני די פעיל בטוויטר, יש לי ניוזלטר שאני שולח מאמרים פעם בחודש, אתם יכולים לשלוח לי מייל, ואתם גם יכולים לבוא לעבוד איתי בפיסנטרה, יש לנו גם דוכן בכנס, תבואו לבקר, תגידו שלום, להתראות.